אם יש לך מניחה, לא משנה כלום. אם אתה פעם אחת תראה את הדברים כפי מה שהם, סיימת. 100%. סיימנו סופית, זהו. בלי תוספות, אין אפשרות לשפוך עוד, לא רוצים לשפוך עוד, זהו. עכשיו, הרעיון הוא שכדי שבן אדם יגיע למצב שהוא יראה את הדברים כפי מה שהם. עכשיו, מה זה נקרא לראות את הדברים כפי מה שהם? מי החליט שזה כפי מה שהם? ומי אמר שמה שאני רואה זה כפי מה שהם, אוקיי? יש שאלות נוספות. אבל בעיקרון, כדי לראות את הדברים כפי מה שהם, אתה צריך להתחיל לראות את הדברים כפי מה שהם, בדברים שאתה מבין שזה ככה. לדוגמה, אם בן אדם נגיד אומר משפט, הוא אומר משפט. עכשיו כל אחד מביא פירוש למה הוא התכוון. והוא אומר, לא, אני התכוונתי למשהו אחר, נניח שהוא אומר את זה. זאת אומרת שאף אחד לא ראה את הדברים כפי מה שהם. עכשיו, בוא נניח שכן, ואז מה אנחנו עושים? מנתחים. מה הוא התכוון? למה הבנת את זה ככה ולא אחרת, וכו' וכו' וכו'. ואז מה שזה נתן, שכאילו אתה רואה את הדברים יותר כפי מה שהם. אבל, מה יכול להיות? יכול להיות שגם הוא, שהוא אמר למה הוא התכוון, גם הוא לא הבין למה הוא התכוון. ואז זה אומר שעדיין לא ראינו את הדברים כפי מה שהם. מה שאני בעצם מנסה לומר, שזה מהיבט מסוים, זה מאוד משנה מה אנחנו מדברים, במובן של רצוי שזה יהיה שאלות פרקטיות, מעשיות, שקשורות ליום יום וכו'. אבל מבית שני, זה פחות משנה הבעיה הפרטית, יותר משנה הצורת החשיבה, איך אתה ניגש לבעיה, ולא משנה מה הבעיה. אוקיי, עכשיו. איך אני ניגש לבעיה? כן, נכון, בסדר. אבל הבעיה היא פה. צריך להגש שאלה מפה. הבעיה, תתרגזי, הבעיה היא תמיד פה. הבעיה היא תמיד בלב. אין בעיה בשכל. בשכל אין שום בעיה. שכל זה רובוט, אין לו שום בעיה. הבעיה היא במערכת הרגשית. מה זה בעיה? אני לא רוצה את המצב. איפה אתה לא רוצה את זה פה? אבל מי אחראי לפרק, מי אחראי לנתב את מה שקורה בלב הספר? איך אנחנו נפתור את זה? זה ממשיר את זה ליד המקרה? צריך להם בצורה כלשהי שכלית להבין את העניין. עכשיו, אם בן אדם מחפש לפתור בעיה יחסית ספציפית, אז לפעמים רצוי שהוא יעלה את הבעיה הספציפית היחסית שהוא מנסה לפתור. אבל אם בן אדם אומר, אני נמאס לי לפתור בעיות קטנות, אני רוצה פעם אחת לפתור את כל הבעיות במכה אחת, לבדוק האם זה אפשרי בכלל, אם כן איך, אז זה פחות משנה להתעסק בבעיות ספציפיות, משנה להתעסק באיך אתה מבין את המציאות באופן כללי. זאת אומרת, עד כמה אתה רואה את הדברים כפי מה שהם. לדוגמה, נגיד שהיא אומרת לה, אני אגיד לך מה הוא התכוון להגיד לך, לדוגמה. היא לא רואה את הדברים איך שהם, מה היא לא רואה? היא לא רואה שמה שהיא אומרת לה שאני התכוונתי, זה לא מה שאני התכוונתי, זה מה שהיא חושבת שאני התכוונתי. לדוגמה, זה נגיד נראה לא לראות את הדברים כפי מה שהם. האמת היא שהמחשבה שיש לך בראש זה איך שאת הבנת את מה שאליעד אמר, אבל זה לא בכך מה שהוא התכוון לומר. עכשיו, השאלה האם כשהיא אומרת לה, תקשיבי, אליעד רצה להגיד לך ש, האם היא רואה ומבינה שזה סובייקטיבי ואני כרגע חושבת שהוא התכוון לומר לך ש, או הוא התכוון לומר לך ש. אז בעצם לקחת דבר סובייקטיבי, הפכת לו אובייקטיבי. עכשיו, מה שמשנה בעיניי, הרבה דברים משנים, אבל מה שמשנה זה פחות מה את חושבת שאמרתי לה או מה הבנת. זה פחות משנה. למה זה פחות משנה? כי כל מה שתגידי שהתכוונתי, התכוונתי גם לזה. גם תגיד הפוך מה שאמרתי, גם לזה התכוונתי. כי מהיבט מסוים הכל נכון בזה. גם נגיד שמישהו אומר משהו, אינסטינקטיבית אני תמיד יכול להגיד לו אתה צודק, אינסטינקטיבית תמיד אפשר להגיד לו אתה לא צודק, ושניהם אני אהיה צודק. כי באמת מסוים, לא משנה מה תגיד, זה לא נכון, מהיבט אחר כל מה שתגיד זה נכון. לכן, עכשיו, מה יותר חשוב? הפוקוס של לראות את הדברים כפי מה שהם, במובן של לראות את זה כיחסי ולא כמוחלט, לדוגמה. עכשיו, ברגע שהוא בא אליי, נגיד לדוגמה, מה דיברנו איתו? איתו דיברנו נגיד על חוקה פיזיקה. עכשיו, מה היה מעניין בדיבור איתו על חוקה פיזיקה? פחות עניין הטכני, הטכני לא באמת משנה. למרות שזה כן משנה, אבל לא, זה לא היה מהות השיחה. מהות השיחה זה איך הוא חווה, איך הוא מתייחס לחוויה שלו לגבי חוקי הפיזיקה. האם הוא מתייחס אליה באופן אובייקטיבי, זאת אומרת, האם הוא אומר באופן אובייקטיבי מחויב ש... או שהוא מבין שזה שהוא חושב שהוא לא יכול לעבור דרך קיר, זה רק חוויה סובייקטיבית. כי בתיאוריה יכול להיות שאתה יכול ואתה רק לא בודק. זאת אומרת, המטרה שלי פחות מעניין אותי בכלל מה השאלה? מעניין אותי שתבין מה שאלת, שתראה שאין לך סתירה בין החלקים של השאלה, שתראה שאתה בכלל רוצה את מה שאתה אומר שאתה רוצה, שתבין מה אתה רוצה מעצמך בכלל. זה לא, ושיהיה לך שאלה מסודרת בראש, ושתבין על מה מבוססת השאלה שלך. זה לא משנה מה שאלת בכלל. בכל נושא. אני מבינה את הכוונה. אני מדבר על המציאות
עכשיו אני אגיד לך משהו. אני למשל, כל אחד יש לבוא, אתה מורה לעצמו את המציאות של עצמו. אבל במציאות שלי יש גם עוד איזה ממעט ש... מה אני אגיד לך? נגיד, כל אחד בורא לעצמו את המציאות של עצמו. היה לי חוויה שראיתי אישות, היה לי חוויה שהרגשתי אישות. אז, גם אני דרך אגב. אז לא כל האנשים חווים את זה, אז אין להם את זה במציאות שלהם, חושבים שבמציאות... אז הם לא יודעים, אז יש, אז הם לא ראו את זה, לטוב היה מעבר שלא ראה משהו, אז אמר שזה אין, לא, הוא לא ראה את זה. אז מה את באה לומר מול? לא, דיברת על המציאות. אני מדבר באופן כללי. אם אתה עובד לפי כוח המחשבה השכל, או יש גם דברים שמעבר. אני אז, לא, אז תקשיבי, קודם כל ברור שיש מעבר. 100% שיש מעבר. גם אם יהיה לך 100% שכל, ותשתמשי בו ב-100%, גם יש מעבר. זאת אומרת, לא רק שיש מעבר, כי אתה לא מספיק משתמש בשכל שלך, אלא גם אם תשתמש בשכל שלך ב-100%, עדיין יש מעבר. עכשיו, השכל, בעיניי, יש לו משמעות רק לצורך השיחה הזאת. אני מסביר עכשיו. השכל, בעיניי, יש לו משמעות רק לצורך השיחה הזאת. מה זאת אומרת? כדי לשוחח, צריך להסכים על משהו, אז אנחנו מסכימים שאנחנו דוברי השפה העברית, מסכימים שלזה קוראים שולחן, וההסכמה הבסיסית ביותר בינינו, זה החוקים הבסיסיים של השכל, שאומרים, תקשיב, או שיש או שאין, אין דבר בו זמנית, שני הפכים זה לא ביחד. יש את ההסכמות בסיסיות שבצורך השיחה צריך להסכים עליהן, ודוגמה, או שיש פה שולחן או שאין פה שולחן. אולי יש אולי אין, אבל לא יכול להיות שגם יש וגם אין. זה צריך להסכים, צריך איזה כללי היגיון בסיסיים. עכשיו, אבל האם באמת, מצד האמת, השכל הזה הוא מחויב? מי אמר? כל הדו-שיח שלנו זה רק בהנחה שמה שהשכל שלנו אומר לנו זה נכון. אולי זה לא נכון בכלל. אבל אז אין לנו איך לדבר. את תשמיע צלילים, אני אשמיע צלילים, אין לזה משמעות. עבורנו, אולי יש לזה משמעות, רק אנחנו לא מבינים את המשמעות. לכן אנחנו כאילו מאמינים לשכל שלנו, אנחנו כאילו מסכימים, אז אנחנו מתחילים לדבר אחד עם השני, סוג של משחק כזה. אבל ברמה המוחלטת ביותר, אתה לא, גם אם השכל שלך בטוח ב-100% במשהו, גם אם השכל אומר מחויב שאפשר או מחויב שאי אפשר, מי אמר זה נכון? זה רק השכל שלך אומר לך ש... מי אמר זה נכון? אולי זה לא נכון. עכשיו, מה שאני בא להגיד שאני מבחינתי, השכל הוא כלי לבדוק את הדברים אחרים. למה? כי אין כלי אחר. התבונה, אתה מתבונן על מה אתה מרגיש, מתבונן על מה אתה רוצה, מתבונן על מה אתה מבין, מתבונן על מה יש, מתבונן על מה אין. אתה מתבונן, תבונה, אוקיי? אתה אחר כך אומר מה אני מרגיש לפי מה שאני מבין. אבל בעיקרון השכל אין לו, כאילו, הוא לא מחויב. כן. אני לא, אני מבקש שתחזור רק על מי שכחתי. אני לא הבנתי את מה ש... את הדבר שהבאתי? אני אסביר לי. שתלמדים לי, ספק, אני אתן לך דוגמה, תקשיבי. את עכשיו שומעת אותי, אומר לה, קומי, נגיד. נגיד שאני אומר לה, קומי. ואת אומרת לה, הוא אמר לך קומי, נניח. עכשיו, כשאת אומרת לה, אליעד אמר לך קומי, מה עובר לך בראש? אליעד אמר לך קומי כשאני אמרתי לה לקום כעובדה, או... אני כרגע זוכרת ששמעתי אותו אומר לקומי, ואני מבינה מכך שהוא התכוון לומר שהיא תקום, ולכן אני אומרת לה, אליעד ביקש שתקום. יפה. השאלה אם את זוכרת את זה, או הוא אמר לקומי. לא, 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 לא. יכול להיות שאני אמרתי לשבי, ורק את לא שמעת, ושמעת שאמרתי לקומי, או שאמרתי לקומי, ובשפה שאני ושל הקומי זה תשבי, אתה הנחת ש... עכשיו, ביום יום, שאומרים קומי, היא קמה. אבל השאלה, האם היא זוכרת שזה סובייקטיבי? שיכול להיות שזה בכלל הפוך? עכשיו, אם בן אדם בטוח שהוא פה ולא שם, אז אתה מתחסר למה שיש שם. אבל אם הוא זוכר שכל החוויות שלו הן סובייקטיביות, זאת אומרת שלא משנה מה קורה זה סובייקטיבי, אז ממילא אתה לא חווה את הצמצום. כי הצמצום, לחוות צמצום, הגבלה, גבול, רוע, סבל, זה רק אם אתה בטוח שיש לך משהו שאתה לא רוצה, או שאין לך משהו שאתה רוצה. אבל איך אתה בטוח בזה? כי אתה מאמין למה שיש פה, בשכל. אתה מרגיש רע פה, סתכל, אתה מרגיש רע פה, כי אתה מאמין למחשבה פה שאומרת, תקשיב, אין לך ואתה רוצה שיהיה, או יש לך ואתה לא רוצה שיהיה. מי אומר אין לך? השכל. מי אומר יש לך? השכל. מי אומר אתה רוצה שיהיה? השכל. מי אומר אתה לא רוצה שיהיה? השכל. מי סובל או נהנה? הלב. זאת אומרת, אם השכל אומר יש לי,
והשכל אומר, ואני רוצה את זה, אז הלב אומר, טוב לי. אם השכל אומר, אין לי, אני לא רוצה את זה, אוקיי. אז זאת אומרת, הלב הוא מושפע ממה שהשכל מבין לגבי מה שיש או אין, ולגבי מה שאתה רוצה שיהיה או אין. אוקיי? אם זה אובדן. אה? אם זה אובדן, זה לא קשור לשכל. לא, אותו דבר. נגיד, מת לך ילד. השכל אומר, הוא איננו, פלוס אני רוצה שהוא יהיה, ולכן אני סובדת בלב. זה רק שכל, אבל אם את אומרת, אני יותר לא מאמינה לשכל שלי. אז קודם כל, אני לא יודעת שהוא מת או לא. מה זאת אומרת? אבל הייתי בלוויה. לא מאמינה לשכל בכלום. שום דבר לא מאמינה. לא מאמינה לשכל, זה לא מאמין לכלום בעצם. לא מאמינה לשכל, לא מאמינה לשום דבר. ודבר שני, גם אני לא מאמינה למחשבה שאומרת לי, אני רוצה דרך שהוא יחיה. אבל מי אומר אני רוצה שהוא יחיה? גם השכל. הלב מרגיש רע בגלל שהשכל אומר לו, תקשיב, אתה רוצה שהוא יחיה. אבל זה אמונה. אבל אם אתה לא מאמין לכלום, אז אין לך, אין פה מה שהיא דיברה קודם. אם אתה טיפש מוחלט, ואתה לא מאמין לכלום, לא מבין כלום, לא יודע כלום, לא זה, אז אי אפשר לראות בך, אתה לא פה. עכשיו, רבי נחמן אמר פעם שיש... כן, לפני כן אני אמשיך. רבי נחמן אמר פעם שיש רוח שטות שהיא חכמה יותר מכל העולם, אף על פי כן היא רוח שטות. מה זאת אומרת? רבי נחמן אמר... שבדרך כלל מה שמקובל לחשוב, שרוח שטות, מה זה רוח שטות? שבן אדם אומרים, הוא משוגע, הוא יורק, הוא מתעלל, הוא דופק את הראש בקיר, הוא רוח שטות. עכשיו, למה מגדירים אותו כמשוגע? כי זה לא פופולרי ההתנהגות שלו. אם כולם היו עושים את זה, אומרים, תראה איזה חכם, הוא נורמטיבי, אבל בגלל שזה לא פופולרי ההתנהגות שלו, לכן אומרים שהוא משוגע. רבי נחמן אמר משהו אחר, רבי נחמן אמר, יש רוח שטות, יש איזו מחלת נפש, שהיא חכמה יותר מכולם, ואף על פי כן רוח שטות. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, כולם באופן קולקטיבי חולים במחלת נפש, שבגלל שכולם חולים בה, הם לא מזהים את המחלה הזאת, כי כולם חולים בה. כאילו, איך אתה יכול לזהות את המחלה, אם אין לך למה להשוות את זה? כאילו, אף פעם לא פגשת משהו אחר, אז איך אתה יכול להגיד, רגע, אני חולה או בריא? האם יש אפשרות לחשוב אחרת? עכשיו, מה רבי נחמן אומר עוד פעם? יש רוח שטות שהוא חכם יותר מכל העולם, ואף על פי כן רוח שטות במובן של... יש רמות של שיגעון, ויש שיגעון שהוא חכם יותר מכולם, דיינו הוא מצליח לרמות את כולם, אף על פי כן הוא שיגעון. עכשיו, ומה הוא דיבר שמה? הוא דיבר שמה, או מה השכל של מה שהוא דיבר שמה? כי מה הוא דיבר שמה? דיבר על משהו אחד, אבל מה השכל של מה שהוא דיבר שמה? הוא דיבר על ההפרדה שבין השלם. המוח שלך שמסכים שאו שיש או שאין, ולא יכול להיות בו זמנית יש ואין, זה מחלה, וכולם מסכימים על זה, ואף על פי כן זה מחלה. את שואלת אותי, יש אלוהים או אין אלוהים? עכשיו, המשוגע הזה יגיד יש, המשוגע הזה יגיד אין, המשוגע השלישי יגיד אני לא יודע אם יש או אין. אבל שום משוגע לא יקום ויגיד גם יש וגם אין בו זמנית. תחליט, יש או אין. מה אתה, משוגע? יפה. הוא החכם, כל השאר משוגעים. אני בדיוק בהפוך על הפוך. מה את הכוונה? עכשיו, איך בן אדם יכול... לשדרג את עצמו לתפיסה של, לתפיסה בסולוטית במרכאות וכו' וכו', על ידי האינטראקציה הזאת, תשאל שאלה. אז לפעמים אני אומר, תשאל שאלה שמטרידה אותך יותר. למה אני אומר את זה? גם זה הסיבות. אבל לפעמים אני אומר, תשאל שאלה שמטרידה אותך יותר, אבל באופן עקרוני זה לא משנה מה תשאל. השאלה כמה תנסה להבין מה שאלת. כמה תתעמק, ולמה שאלתי את זה ככה, ולמה הבנתי את זה ככה, ומה המשלימות של מה ששאלתי, ולמה זה מציק לי מה ששאלתי. כאילו זה לא, אבל זה לא רק משנה מה תשאל. עכשיו, אני שניסיתי להבין את עצמי, והגעתי למבוי סתום, אז רבי נחמן אמר, כשאדם משיג את כל מה שיש בעד אנושי להשיג, אל שוב שיחלו שכל אני כנה. ואז הבנתי שברמה העקרונית אני צריך לקייל את כל המחשבות שיש לי בראש, שכל תפיסה שאני מבין, לבדוק אם באמת או שקר, לא משנה באיזה נושא. כל נושא שהוא, ואז פשוט, התחלתי באופן אקראי, אוקיי, תפיסה, תפיסה, בוא נבדוק אם זה באמת או שקר. וזה לא משנה בכלל מה, זה לא משנה כאילו מה אתה בודק. אתה בעיקרון צריך להגיע למצב שאתה רואה את הדברים כפי מה שהם, שאין לך אפילו מחשבה אחת פה שהיא לא באמת ככה. אם אני אדייק יותר, בשביל שיהיה פרקטי, אין אפילו מחשבה אחת פה שאתה לא בטוח ב-100% שהיא ככה. זאת אומרת, כי אם אתה לא בטוח ב-100%, זאת אומרת שבלב שלך אתה אומר אולי זה לא ככה. אז אתה צריך להגיע למצב שתהיה שלם עם עצמך ב-100%. עכשיו, כשאתה אומר X, אתה ב-100% בלב שלם בטוח בזה, עד כדי כך שאתה אפילו לא יכול לחשוב שזה לא נכון. ואם אתה מגיע למצב כזה, אז המציאות, אתה מסתנחרן איתה במכה אחת וסיימת את המשחק.
מה אתה רוצה להגיד? אז תגיד, נגיד בדוגמה של הבן הנפטר או לא נפטר, מה יותר בין מה שאתה מדבר אליו לבין אדם שהוא בהגדרות שלנו, נגיד נדפק לו הראש או לקח איזו תרופה של סם, סומה, משהו שהוא לא סביר לזה? אין הבדל. היה פעם אחת כזה, היה פעם, אז תיקח סמים לסם. הנה, ראית? סמים יותר זאת. אתה רוצה למכור חסמים? אין לי למכור. אני אסביר לך מה הבעיה בסמים. סמים, הבעיה היא שהם מטשטשים אותך, אבל לא מספיק טוב. אז זה החיסרון של סמים. החיסרון של סמים, סתם, זה לא בדיוק, יש לו חיסרון יותר גדול. החיסרון של סמים, שבסך הכל מעבירים אותך מבית כלא אחד לבית כלא אחר. יש בן אדם שעוזר מולו קיר, ומרגיש רע מכך שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר, ויש בן אדם שלא רואה את הקיר, ומרגיש חופשי לעבור דרך הקיר, אבל שניים סובלים. ההוא שרואה את הקיר סובל מכך שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר, ההוא שלקח סמים ולא רואה את הקיר סובל מכך שהוא מפחד שתכף ירוץ מולו פיל דרך הקיר שאיננו. שניהם סובלים ממשהו. אם תראה את הקיר או לא תראה את הקיר, בכל מקרה זה חיסרון ביתרון. זאת אומרת, אם אתה רואה את הקיר, רע לי מזה שאין לי בית יותר גדול. אוקיי, בוא ניקח סמים, נראה בית גדול. כן, אבל גם לבית גדול יש חיסרונות. זאת אומרת, כמה צריך לנקות אותו, כמה ארנונה אני משלם, לא משנה. זה גם, גם חיסרון. זאת אומרת, גם ניקח סמים, בסך הכל שינו לך את תפיסת המציאות, ואז תתיר בחיסרון אחר, אז מה עשינו בזה? אתה מבין? על משוגע בבית משוגעים. אותו דבר, גם משוגע בבית משוגעים, הוא לא משוגע ב-100%. הוא לא מבחין, הוא בשמירה. גם משוגע בבית משוגעים, הוא לא משוגע ב-100%, הוא לא עובר דרך קירות, הוא לא מכניס תיד לאש, אם לוקחים לו משהו, הוא אומר זה שלי, הוא לא משוגע ב-100%. משוגע ב-100% זה דרגה גבוהה. עכשיו, היה אחד טיפש. למה טיפש? ככה. שהוא אמר שסרטים מצוירים הורסים לך את הצורת חשיבה שלך. למה? כי הם מבלבלים אותך, הם גורמים לך לחשוב שבעלי חיים, הם מענישים את הבעלי חיים, הם גורמים לך להתייחס לדמויות דוממות כאל יצורים חיים וכו' וכו', הם דופקים לך את החשיבה. עכשיו, מה הוא שכח? מה ההפך של סרטים מצוירים? סרטים לא מצוירים, או החיים הרגילים. מה הוא שכח? שהחיים הרגילים דפקו לו את החשיבה. כשהוא היה ילד, הוא לא באמת חשב שהשולחן לא רואה לו רגשות. כשאתה נולד את הילד, אם היו אומרים לך, תקשיב, אל תרביץ לשולחן, זה כואב לו, מבחינתך, לא מרביץ לשולחן, זה כואב לו. אלא מה, דפקו לך את החשיבה, אמרו לך, לא, זה רק מצויר, זה לא באמת ככה. לא, זה רק מצויר, זה לא באמת ככה. דפקו לך את זה לראש 100,000 פעם, אז אומר, טוב, זה לא באמת ככה. ואז אתה אומר, רגע, אם אני לסרטים מצוירים, נדפוק לי את החשיבה. אבל החשיבה שלך כבר עכשיו היא דפוקה. למה? כי מלכתחילה אתה לא חשבת ככה בכלל. עכשיו, מהיבט נוסף, גם אם זה דופק את החשיבה, אתה אומר, שיפוק לך את החשיבה, מה כל כך טוב החשיבה שלך? כלומר, איזה תועלת גדולה שלך בחשיבה, שאתה אומר, אני לא רוצה לדפוק אותה, דפוק את החשיבה, איך, מה אתה חושב, ותחיל עכשיו הפוך. אני גלה אמת. איזה אמת, עזוב אותך מאמת, עזוב אותך מאמת. אם אתה בטוח במשהו, הסרטים מצוירים לא ידפקו לך אותו. ואם הסרטים מצוירים יכולים לשכנע אותך, הפוך מה שאתה חושב, סימן שמה שאתה חושב, אתה לא בטוח שזה אמת. אם אתה מפחד שאם תראה מספיק סרטים מצוירים זה ישכנע אותך שהקיר הזה רואה אותך, זה אומר שאתה לא באמת בטוח שהוא לא רואה אותך. הבנת? אם עכשיו אתה תראה סרטים מצוירים מהבוקר עד הערב במשך שנה, שרק יהיה להם מסר מרכזי אחד, שקירות מקשיבים לכל מה שאתה מדבר. המוח שלך התחיל לחשוב שקירות מקשיבים למה שאתה מדבר. אבל, איפה האבל? האבל הוא שאם הם הצליחו לשכנע אותך בזה אחרי שנה, זאת אומרת שגם קודם לא היית בטוח שהם לא שומעים אותך. אתה רק מעדיף לחשוב שהם לא שומעים אותך, כי לא נעים לך לדבר עליהם את מה שאתה מדבר. תאר לעצמך שהקירות קוראים את המחשבות שלך. מה זה היית עושה? הורס את הקיר. אבל מה זה יעזור? יש קיר אחר בחוץ. עכשיו, מצד שני, אם היה לך יותר שכל, לא היה אכפת לך מה הקירות חושבים עליך, כי הייתי מבין שגם אתה קיר. כן. מה אתה? אוקיי, מה את רוצית להגיד? לבדוק את השקר בקשר לתפיסות. איך אתה... למה אני לחשוב על שקר שהוא שקרי, על תפיסה שהיא שקרית? אל תחשבי על תפיסה שהיא שקרית. למה אני הולך ככה? לא, מאוד פשוט. קחי את הדברים שאת חושבת שהם נכונים, ותשאלי את עצמך האם אני בטוחה שהם נכונים, זה הכל. לשאול, האם יש משהו שאת חושבת שהוא נכון סתם בחיים? את רואה פה שולחן? כן. את חושבת שיש פה שולחן? אני שאלתי אם את חושבת שמה שאת רואה זה משקף את האמת. כן. יפה. עכשיו, את מסוגלת לשאול את עצמך האם מה שאני רואה פה זה אמת? כן.
מסוגל לשאול את השאלה הזאת? כן. זאת אומרת שבלב שלך, את לא בטוחה שזה אמת. אם את בטוחה ב-100% שזה נכון, איך את מסוגלת לעלות על דעתך שאולי זה לא נכון? מישהו פעם אמר לך שהוא אוהב אותך? מישהו פעם אמר לך שהוא שונא אותך? אחד משניהם זה נכון, יפה. עד שהוא אמר לך את זה, חשבת שהוא אוהב אותך? חשבת שהוא שונא אותך? שאלת לך, האם הוא אוהב אותי? האם הוא באמת אוהב אותי? האם הוא באמת שונא אותי? האם הוא באמת כועס עליי? עכשיו, אתה אהב פעם מישהו, שונאת פעם מישהו, האם אני באמת אוהבת אותו, האם אני באמת שונאת אותו, דברים כאלה לבדוק. מה האמת? האם באמת אני רוצה את זה? האם באמת אני לא רוצה את זה? אוקיי. אם אתה חוקר מספיק עמוק, אתה מגלה שכל ההנחות יסוד שלך מושתתות על יש הבדל בין יש להם, אז זאת אומרת לך, האם באמת יש הבדל בין יש להם? אז שאלת את זה, סיימת את המשחק. דקו. טוב, שאלות על הנושא הזה? מה השאלה? על זה אבל. מה השאלה? השאלה, השאלה, נכון שבאופן, מי שיש לו ראייה מוחלטת, אז שום דבר ישנה לו את זה. אני אומר... אתה בטוח בזה? לא, אני... לא אכפת לי מה, אתה בטוח בזה? להתייחס למה שאמרת. בסדר. מה שאמרתי, מה שהבנת, מה שאמרת. מה שהבנתי, מה שאמרת. אוקיי. להתייחס למה שאמרת, שאם התפיסה שלך אמיתית, יציבה, זה לא משנה כמה הסרטים מצוירים תראה, זה לא ישבש לך. לא, לא אמרתי את זה. אמרתי שאותו אחד שאומר שסרטים מצוירים דופקים לך את המחשבה, הוא עצמו לא בטוח שהמחשבה שלו נכונה. כי אם הוא היה בטוח שמה שהוא חושב זה נכון, הם לא היו יכולים לדפוק לו את המחשבה. אם אתה בטוח ב-100% ש-X, מישהו יכול לשכנע לך אחרת, הוא בטוח 100%. אתה אפילו לא תבין את הסרטים המצוירים, אתה לא תבין מה אמרו שם, כי אתה לא תצליח להכניס למחשבה שלך שהקיר מבין אותך. עכשיו, מה האמת? שאי אפשר להיות בטוח ב-100% בשום דבר. אתה יכול להיות בטוח ב-100% אם הקיר מבין אותך או לא? אין אפשרות. נכון. ולכן, מהיבטים מסוימים זה נכון, מהיבטים מסוימים זה לא נכון. מה האמת? אתה שלח לי עליו בתוכו. מה? אני לא אמרתי, לא, אתה, מה שאתה פספסת, אתה בעצם רצית לשאול איך הוא יכול להיות בטוח שמשהו נכון. זה מה שרצית לשאול. לא, רציתי לשאול שבאופן יחסי, נכון ש... באופן עקרוני, בוא נסבך את זה, באופן עקרוני, שום מחשבה שאתה חושב, אתה לא יכול להיות בטוח ב-100% שהיא נכונה. זה הכל. אבל גם זו מחשבה. האמת היא שגם בזה אתה לא בטוח ב-100% שזה נכון, וגם בשמה נשאר, אז אתה לא בטוח שזה נכון. אז מה אני אומר? מה? אז מה אני אומר? קודם כל, אני לא שתזו מה אתה אומר? אז מה אני אומר? תשובה, אם אתה אומר, אתה בבעיה. אם אתה הבנת מה אמרת, אתה ראה לך שאלה מה אמרת. אם אתה טוב. אם אתה... אוקיי. אתה אומר, אז מה אני אומר? טוב, אז במה נאחז? לא, למה אני לא אומר? אוקיי, נגע אמרתי את זה. לא, זה המשמעות של השאלה שלך. אני ממשיך את הפעם הקודמת. אתה אומר, אז מה אני אומר? אוקיי. אז מה האמת? אפשר להיות בטוח? או אי אפשר להיות בטוח? רגע, אז אם אני אומר שאי אפשר, אז אני גם לא יכול להיות בטוח מה שאני אומר עכשיו. נכון. אוקיי, אז אני מסביר לך, שזה הכל מה אני אומר. אתה קם בבוקר ואתה אומר, אוקיי, איך אני צריך לדשת לחיים האלה? להגיד שהכל אקראי או הכל סיבתי? להגיד שאפשר להיות בטוח, להגיד שאי אפשר להיות בטוח. אבל זה הכל מה אתה אומר, זה הכל פילוסופי, זה לא מעשי, זה לא רגשי. אבל אם אתה באמת תבדוק את כל המחשבות שלך, באמת תבדוק אותן, ותשאל עצמך, האם אני בטוח? אז בסוף אתה תגיע למצב שלא לא תוכל להמשיך לשאול שאלות. ואתה עדיין מתייחס לזה כאיזה משהו כזה פילוסופי כזה, אפשר להיות בטוח או אי אפשר להיות בטוח? אבל משהו חיצוני, ואז אתה מתחיל להיכנס לפרדוקסים עם עצמך. אם היית מבין את המחשבה שאומרת, גם נגיד אי אפשר להיות בטוח בשום דבר, גם זה לא נכון. כי זה עדיין עושה הפרדה בין אפשר להיות בטוח לאי אפשר להיות בטוח. גם המחשבה שאומרת, אתה לא יכול להיות בטוח בכלום, גם בה אי אפשר להיות בטוח, כי היא עצמה מבוססת על הנחת יסוד שאומרת שיש דבר כזה בטוח, יש דבר כזה אפשר, יש דבר כזה יש, יש דבר כזה אין. יש מלא הנחות יסוד מאחורי המשפט הזה. גם הוא לא בטוח פה נכון. אז מה האמת? מי אמר שיש אמת? מה זה אמת? מה זה אמת? מה שאתה חושב שזה אמיתי. מה שאתה חושב שזה ממשי עבורך, אבל מה זה ממשי? מה שאני מרגיש. מי אמר שאני מרגיש זה נכון? מה אני מרגיש? מה אני בטוח שנכון? האם זה נכון? לא, מה זה משום שאלה? נו? אז אין שום שאלה, ואין שום כאילו... תלוי למי אין שאלה. לי שאלה. אז לך יש שאלה. אין שאלה אם. אם תשאלי שאלה ספציפית. אני מדבר את זה כביכול על חלל ריק. אוקיי? מה? אין כלום. ויש הכל.
אוקיי. עכשיו, מהמקום הזה, אתה איכשהו, עכשיו אני הולך להגיד משהו ואני גורם שסותרת אותו, אבל אתה איכשהו, תראה איך אני מצאת עכשיו, איפה את מצאת עכשיו? אבל אתה איכשהו חייב להתנהל בסרט הזה, אוקיי? זה מה שהוא שאל קודם. עכשיו, כן, עכשיו... אז איך אני אחליט בסוף? לימדו אותי בתזה שלימדו אותי. לימדו אותך או מאמינה למה שלימדו אותך? לא מאמינה, לא מאמינה. מה שלימדו אותך? לימדו אותי. אולי לא לימדו אותך. תרגל הופך למה שאני. אולי אף פעם לא היית רגילה לעשות את זה.